נהוראי אומר, הווה גולה למקום תורה, ואל תאמר שהיא תבוא אחריך, שחבריך יקמו בידיך ואל בינתך. זה גמרא מזעזעת זאת. יש על זה סיפור, סיפור נורא נורא והיום, שהיו חמישה תלמידים לרבן יוחנן בן זכאי, והתלמיד הגאון והצדיק והחריף ביותר היה רבי אלעזר בן ערך. יום אחד שמת, הגמרא כך מספרת, מת בנו של רבן גמליאל, של רבן יוחנן, כולם ניסו. בסוף אמרתי, הוא ינחם אותי. רבי אלעזר בן ערך אמר לו, תשמע, נהיה לך פיקדון השם נתן, החזרת אותו, תהיה שמח, הבן היה תלמיד חכם. טוב, איך שגמרו את השיעור, הוא התחתן, אשתו אמרה לו, אתה גאון אחי הגאון בדור. מה אתה הולך ליבנה לישיבה? בוא נלך נראה שם ליד החמי טבריה שם, בהרים, ונתענג ונקים שם ישיבה. הטיפש הזה, הגאון הגדול שלנו, עשה טיפש. הרי שאמרת, נעשה שועל. שמע בכל אשתו. ופתאום התחיל להידרדר, וכל הזמן היה חושב על עולם הזה, נתקע אותו מעולם הבא, עד שיום אחד, הזמינו אותו לאיזה בית הכנסת, אז בזמנם, כמו התימנים, כל מי שעולה לתורה, היה מברך וקורא. יעמוד רבי אלעזר בן ערך לקרוא בתורה. התחיל לקרוא, החודש הזה לכם, אמר החרש את הדלת עשה רש, הזה את הזין עשה יוד, החרש היה ליבם את הקף עשה ב... אומר רבי יוסף חיים, באיזה אותיות הוא טעה? רבי. עד כדי כך נהיה עם הארץ. הגמרא אומר ששכח את תלמודו, בסוף ביקשו עליו חכמים והחזירו אותו. תראו דבר מעניין. במשנה יש לנו כאן רבי יהושע, הם היו חברים שלו, נכון? כולם רבי יהושע, רבי אלעזר, רבי יהושע, רבי אלעזר, רבי אלעזר, כל המשנה מלא, נכון? איפה רבי אלעזר בן ערך? איפה הוא? לא הלך לישיבה. לא מוזכרים ממנו הרבה חידושים. זה מה שאומר רבי נהוראי, זה רבי נהוראי, הגמרא אומרת, לא רבי נהוראי שמו, אלא אלעזר בן ערך שמו, תשים את זה נהוראי, שהיה מאיר עיני חכמים בהלכה. שמעתם? אם אתם לא לומדים, נהיים בסוף בורים. אם אדם לא ילמד כמה שנים, שלמד בישיבה, ידע את כל הש"ס. היה לנו אחד כזה שידע את כל הש"ס. אחר כך נהיה רשע בסוף, הוא לא למד, הלך וזה, בסוף. יום אחד הוא נפטר, הלכו כמה אחדים מהישיבה, הציגו את הגוף שלו, קברו אותו, ואולי לא אפילו מניין. הבנתם? יכול להיות אדם הכי גאון בתורה, כמו רבי אלעזר, נקרא את הגמרא. תנא, לא רבי מאיר שמו, אלא רבי נהוראי שמו, ולמה נקרא שמו רבי מאיר? שהוא מאיר עיניך. שהוא מאיר עיניך. לא, אבל יש לא נהוראי שמו, אלא רבי אלעזר בן ערך. תשים את זה בעוד גמר, בשבת זה. לא נהוראי שמו, אלא רבי אלעזר בן ערך, שהוא באמת הווה גולה למקום תורה. שמעתם? זה חשוב מאוד חברותה. או חברותה, או מיטותה. ככה אמר איוב, אם יש לי חבר, יש טעם לחיים. יושבים עם חבר, לומדים איתו, לבד זה לא טוב. צריך ללמוד תמיד בקבוצת. מצאת את הגמרא, תמצא בשבת. נהוראי, תשים נהוראי, לא רבי נהוראי שמו, לא רבי נהוראי. מה אם מישהו עומד עם ארט סקול? זה נקרא חברותה? כן. אם אתה אין לך חבר, אתה לא יודע מה היה אומר אותו הרב. הוא קנה לך חבר וקנה. קנה זאת אומרת, במבו, שהיו עושים פעם, היו כותבים עם במבו. עד היום ספרי תורה כותבים. וקנה לך חבר. אם אין לך אתה מישהו ללמוד ממנו. אני זוכר, הרב עובדיה יושב לבד, לא עומד לבד רוב הלימוד שלו. הייתי הולך רואה אותו. היה תמיד יושב ומתעמק בלימוד. הם היו החברים שלו, סיפרתי לכם את הסיפור. מסעת את הגמרא. תראה את כל הסיפור, תקרא משם. אבל לא מתגרד. כל הסיפור, מה שקראתי לכם את זה. הגמרא אומרת שהוא הלך למקום תורה. רבי אלעזר בן ערך איקלה להתם. הנה. המשיך בתראיו. בתראיו. יקר לתלמודי.
כי הדה ראת כמה. כמה כמה, במקרה בספרה. באה למקרה החודש הזה לכם. אמר, החודש היה ליבם. חרש. החרש היה ליבם. באו רבנן, רחמי הלב, והדה תלמוד. אבל איפה הוא בתלמוד? הוא לא מוזכר, רבי נהוראי. טוב. זה מראה לכם כמה חשוב, כמה דבר חשוב לחזור את הלימוד, ולא להתנתק מהלימוד, שמעתם? לא להתנתק. בוא נגיד, אתה תהיה מקצוע ואתה תהיה מקצוע. אם זכיתם להיות רבנים ומלמדי שיעורים, ותהיו ראשי ישיבות פה בישיבה, זה הכי טוב. אם לא, אל תתנתקו מהתורה. כל לילה צריכים לשבת שעה. מה זה? יש כתוב, קובע הייתם לתורה. מה זה קובע? קביעות. לא רק קביעות, כמו קבע את קובעים נפש. אתה צריך למסור נפש. אין התורה מתקיימת, אלא במי? מה זה במתחיים? תראה, כל הרבנים חיים הרבה, לך תראה בבני ברק. 98, 100. למה התורה ממיתה? כוונה בשעה שהוא לומד, הוא מת. הבנתם? אני מת. כשאדם מת, עושה פעולות? גם מספרים, הייתה אישה אחת, בעלה היה מקיים את המצווה. באה ואמרה לו, תשמע, באו סוחרים, בא זה, בא. לא הלך ללמוד. שמעתי את הסיפור מהמשפחה שלהם. היה בצפת, אומר. אמר, לא, אני מת. אמר לאשתו, אם אני מת, אני יכול לעזור לך? אני שעה אחת בישיבה מת. אין התורה מתקיימת, אלא במי? שאתה צריך לגעת וקבע את כל, ומה זה קבע? מלשון לגזול. צריך לגזול זמן ולשבת ללמוד. תלמדו מרבי אלעזר בן ערך. גדול הדור, גאון הגאונים, לא היה כדוגמתו. בזמן התנאים מדברים, לא מדברים על היום אנחנו קטני דעה, כלום. מדברים בזמן התנאים, בגדול התנאים שהיה. מי היה? לא ידע לקרוא. לא ידע לקרוא, איבד. זה מראה לכם מה זה שאדם לא קורא ולא שונה. אדם לא קורא ולא שונה ויושב כל היום וימשך בטראי, הוא הולך לשחות כל היום כנראה במקום הזה של חמה, לא? זה המקום של חמה, זה חמה טבריה, נו. הלך שמה להתענג, זה שכח תלמודו. למען צדקו יגדיל.